טוב. אוקיי, אז אנחנו נמצאים על רחבה שהיא דומה מאוד לרחבה של הר הבית, אמנם היא נבנתה קצת יותר מאוחר, אבל פחות או יותר באותה טכניקה, אותם אבנים גדולות. כן. מה שאנחנו לא רואים בהר הבית, אבל אנחנו רואים פה, שהרחבה הזאת היא באוויר, היא נמצאת מעל הקשתות של בורות המים. המרזף פה מזרים מים אל בור המים שנמצא פה, ואנחנו נמצאים למעשה קומה שנייה באוויר, מעל בורות המים. או מעל חללים, ואותו דבר היה קיים גם בהר הבית. מעל המרצפות היפות, מתחת למרצפות היפות, יש חללים גדולים שמורידים את המשקל של הבניין ומשמשים לכל מיני שימושים, כמו שראינו בסיור הווירטואלי.